הערב יום שני חל ראש חודש אדר, 48 שעות שבהם שערי שמיים פתוחים לכל תפילה ותפילה של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל. כתוב בזוהר הקדוש שישנם זמנים מיוחדים שבהם התפילה מתקבלת, וישנם זמנים שבהם התפילה מנועה מלעלות. אומר הזוהר, ארבעה חודשים הללו הם חודש אדר, ניסן, אייר וסיוון. ארבעה חודשים שבהם התפילות מיד מתקבלות. אלא שבתוך החודשים הללו ישנם ימים יותר מהירים וימים פחות מהירים. אומר המקובל בעל אהבת שלום מקוסוב, שכל חודש אדר התפילות של עם ישראל מתקבלות מיד. כי ראווה דראווה נשתכח, זה בלשון הזוהר, רצון שברצונות נמצא, זה אותיות אדר, הראשי תיבות של זה אדר, שבחודש אדר יש עת רצון עצומה וגדולה מאוד בשמיים. ועל זה אמר החוזה הקדוש מלובלין, שבראש חודש אדר, 48 שעות הללו שיש לנו, האדם יכול לזכות שתפילתו תתקבל מיד, בלי שום המתנה, בלי שום עיכובים, בלי שום ציפייה, בלי שום כיווי וחיקוי, אלא פשוט תקבל באותו רגע שהוא יתפלל, הוא יקבל את מה שהוא רוצה. וזה נעשה רק בראש חודש אדר. ועל זה כתב רב חיים ויטל, המקובל האלוקי, שיש סגולה גדולה בראש חודש אדר, לומר מזמורי תהילים. הוא לא אמר כמה יותר או פחות, ברור שכל המוסף מוסיפים לו, אבל להגיד כמה מזמורי תהילים, אמר רב חיים ויטל, זה סגולה גדולה מאוד להצלחה. ולכן אם אנחנו מקבצים את כל הדברים הללו, גם של הזוהר וגם של המקובלים, אנחנו מקבלים שהיומיים הללו של ראש חודש אדר הם 48 שעות מהגבוהות ביותר שיש בשנה לקיבול התפילות של כל אחד ואחד בכל מה שחסר לו, בגשמיות וברוחניות, לבוא ולהגיד, ריבונו של עולם, תראה, אני עדיין רווקה, הגעתי כבר לגיל מאוד מבוגר, אני חייבת שתעזור לי, תרחם עליי, תמציא לי רצון, תן לי רצון, כמו שהזוהר אומר, את רצון בשמיים, לבקש רצון, לבקש רחמים, במתנת חינם, והשם יתברך יש לו אוצר מתנת חינם ענקי, להביא לכולם, לכל מי שרק יבקש, במיוחד בראש חודש אדר, שבו יורד שפע גדול של ברכה, של הצלחה, של שמחה, של ישועה, הכל תלוי בפה שלנו. כי משנכנס אדר, מרבים בשמחה. למה מרבים בשמחה? כי האנשים רואים ישועות בעיניים. אם אדם יהיה חזק, לקחת עצמו בידיים, וב-48 שעות הללו, להקפיד, להתפלל כמה שיותר, ולבקש כל מה שחסר לו, ולהודות על מה שיש לו, הוא יראה במו עיניו איזה ישועה הוא יזכה.